אוקיי. עכשיו אני עושה איזה וידאו של, של כל הרחוב. ארז, אם אתה זוכר, אנחנו ראינו, אנחנו ממש 100 מטר מהנכס, מאליסון. אנחנו ראינו פה, לפני, מתי שהיינו פה, לא יודע, בנובמבר, ראינו את הנכס הזה, שזה ברנטוויק, אם אני לא טועה. היינו פה יחד עם הבחור האמריקאי ההוא, הנה זה. Yeah, the Brentwood Creek. Yeah. הנכס הזה נכנסו בפנים, ראינו איתו, יחד איתו, וגם את זה. שני אלה ראינו, ואת זה מאוד אהבת אתה. את הברנטווד הייטס. יש לנו עד עכשיו את הזה שלו, אני אכנס רגע. יש לנו עד עכשיו את הרועים שלו, הם נראה לי מכרו אותו כבר. זה ממש אותו, אותו עיקרון כמו אליסון שלנו. אנחנו עכשיו בודקים. עוד פה זה 100 ומשהו יחידות. It's 100 units, right? Here? I think so. I remember, yeah? Yeah. Yeah, with a small pool. אז זה, הנכס הזה נמצא ממש מול אליסון ה-2045 שלנו. חזרנו פה לרחוב. גם את זה, אם אני לא טועה, ראינו את זה שצמוד אליו. We saw that too also, right? No, we didn't see that. This not? Okay. That's nice too. הנה, וזה אליסון. עכשיו, הנה זה, מה שאתם רואים פה, זה הקדימה של אליסון. לפנים כבר יש לנו את התמונות ואת הוידאו. כל זה עדיין אליסון. עד לפה.